מילים וצלילים למתחילים, כתבה ריקי זקן. קוראים א', א' קוראים בכל הצלילים, לקרוא א', כולם יכולים מתחילים. א' כמו אני, א', א' כמו אש, א', א' כמו אילו, א', א' כמו אולי, א', א' כמו אור, א'. אתם קוראים נפלא, קוראים בית, בית קוראים בכל הצלילים, לקרוא בית כולם יכולים במתחילים. בא כמו בננה, בא. בא כמו בטן, בא. בי כמו ביס, בי. בו כמו בול, בו. בו כמו בו כמו בו בור בו. אתם קוראים נפלא, קוראים גימל, גימל קוראים בכל הצלילים, לקרוא גימל כולם יכולים מתחילים. גא כמו גן, גא. גא כמו גרב, גא. גי כמו גיר, גי. גו כמו גולה, גו. גו כמו גול, גו. אתם קוראים נפלא. כעת חוזרים להתחלה. חוזרים להתחלה. קוראים סוב לתרגל, זה חסוב. ערוץ סיפוריקי, תודה רבה.